הטרור אינו פוסק לרגע. המאבק של כוחות הביטחון מתרחב, והלילה עוד מעצרים ביהודה ושומרון. 5 מבוקשים נעצרו. במערכת הביטחון ישנו חשש מפני כוונה של ארגוני הטרור להוציא לפועל פיגועים לקראת חגי תשרי, ולכן הכוננות בשיאה. אחת מנקודות התורפה היא הסתננות מחבלים לתחומי הקו הירוק, כפי שקרה בשבוע שעבר, כאשר מחבל משכם הצליח להגיע לתל אביב עם רובה ושני מטענים. צהל ומשמר הגבול מגבירים כוננות ומתגברים כוחות, בעיקר לאורך קו התפר. השבוע נתפס אוטובוס שיסיע 17 שוהים בלתי חוקיים שהתחבו בתוך מסתור מתחת לרצפה. קלות בלתי נסבלת של הברחת מסתננים, לכאורה רק פועלי בניין שמבקשים לפרנס את משפחתם, אך ביניהם מסתתרים גם מחבלים. כמו שאתם רואים, אתם יכולים לראות פה שיש מדרגות. תביא את הפלאפון, נראה מה יש בפנים. כמו שאתם יכולים לראות, יש פה תא מטען. כאן יש מדרגות. הטרור ביהודה ושומרון, כאמור, מתגבר. בחודש האחרון הראו מעל 70 פיגועי ירי, בנוסף למאות אם לא אלפי, פיגועי אבנים ובקבוקי תבערה. אמש בחוות מעון בדרום הר חברון התרחש אירוע חמור שמהווה קפיצת מדרגה. מספר ערבים תקפו רועה צאן יהודי, איתמר כהן שמו, וביצעו בו ניסיון לינץ', פשוטו כמשמעו. בחסדי שמיים, הוא יצא מזה כשהוא בחיים. תודה לבורא עולם, כל הניסים, כי פשוט קוראים פה ניסים. זה יכול להיגמר אחרת, לצד הסיכול היומיומי, בצהל בודקים אפשרות לפעולה נרחבת יותר בלב מוקדי הטרור. האם 20 שנה לאחר המבצע שמגר את הטרור באופן משמעותי, נראה שחזור של חומת מגן? הימים והשבועות הקרובים יגידו.